אני מבקש לשתף אתכם במתנה, מי שרוצה, מתנה שקיבלתי. מדיטציה קטנה לפני השינה. מדיטציית פרוגרמינג. לפני שאנחנו נרדמים, ממש במרווח הדקיק הזה, לפני שמוצאים את העיניים, יש איזה חלון של גלי אלפא, שבו אפשר לדבר עם המוח, לעשות לו פרוגרמינג, תכנות ל8 שעות הבאות. בדרך כלל, רובנו עושים ריוויואינג של כל היום שעבר, בדרך כלל על הבעיות, על הפתרונות, אמרו לי, משימות, חדשות וכן הלאה. אז במרווח הזה אפשר לתכנת אחרת. ואני אשתף אתכם בתוכנית הלילה שלי, בפרוגרמינג. אז נא לעצום את העיניים, לנשום בעדינות, ברכות, פשוט להסתכל על הנשימה, איך האוויר נכנס ויוצא. ובכן, תוכנית לילה. לפני שאני נרדם, כשבדמי מהול כל היום שעבר, וכל הזיכרונות מהימים והלילות, שכל מה שאכלתי, שמעתי, ראיתי וחוויתי מתעכל בגופי. זאת העת להניח בצד ל5 דקות את כל הטרדות, המצוקות, הכאבים, העלבונות והדמעות. בזמן הדקיק והשברירי, המקבע הזה, לפני שאני נרדם לשעות ושוקע בחלומות של לילה עד בוקר חדש יפציע, לפני שאני נם, בעודי שוכב פרקדן, אנשום בעדינות את כל המחשבות על היותי אהוב, נאהב, יפה, טוב לב, מחובר לעולם קסום. לפני שאני נמה, בעודי שוכבת, אנשום בעדינות את כל המחשבות על היותי אהובה, נאהבת, יפה, טובת לב ומחוברת לעולם קסום. אבקש, אכוון, אודה, אזמן, אקרא, אתפלל, עמדות, אחוות, מילים חרישיות טובות ועדינות על חסדים, ניסים, נפלאות ואהבה. מילים חרישיות טובות ועדינות על חסדים, ניסים,
נפלאות ואהבה.